אומר הזוהר הקדוש, מה הסוד של העונה של נוח? הסוד המלאך הקדוש. הזוהר כותב שזה מלאך קדוש, רק שהוא הופיע בעולם הזה בתור מלאך. צריך להבין שמלאך יכול להתלבש בכל מיני אופנים, בבן אדם ובחיות. במקרה הזה הוא התלבש ביונה. ואומר הזוהר הקדוש שברגע שהיונה לא יספה לשוב עוד, אז היא בעצם, המלאך הזה שנקראת יונה, היא עכשיו הולכת לגן עדן. זאת אומרת, היא הלכה לגן עדן. ונסביר את הדברים. והמלאך הזה, רק שתדעו שזה עניין עתידי, כל הסודות של תיבת נוח והתאריכים שנמצאים שם, הכל זה סודות מבריאת העולם. זה הכל סודי סודות, רזין דה רזין, עומק דה עומק. ולכן כשהיונה, שהמלאך הזה הלך, הוא הלך למקום שנקרא מגדל. זה מה שיקרה לעתיד לבוא. המלאך הזה ילך למקום שנקרא מגדל. שהמקום הזה נמצא בשמיים, בעולמות, ואף אחד עוד לא דרך בה, לא דרך בה שום מלאך. זה מקום נסתר שאף אחד עוד לא נגע בו. וכשהמלאך מגיע לשם, הוא מחכה. למה הוא מחכה, רבותיי? שיתגלה מלך המשיח. וכשמלך המשיח יתגלה, הוא ימסור שיעור תורה, וכל הנשמות שקמו בתחיית המתים, וכל עם ישראל, כולם, וכל מי שנשאר, כל מי שחי בפלנטה, בעולם הזה, ישמע את השיעור תורה של המשיח, רבותיי. והזוהר אומר שיהיה עונג גדול, והנשמות כולם יתעלו ויפרחו, ויראו את כל העולמות, ויש שמחה גדולה ועצומה בשיעור תורה של המשיח. אבל לפני שהוא מתחיל את השיעור תורה, המלאך הזה שדיברנו עליו, שהוא נקרא יונה, ילך למקום הזה שאמרתי, שאף אחד עוד לא, לעולם לא פתח את ההיכל הזה. שההיכל הזה הוא דבר שהוא נסתר בגן עדן, וכן, כמו שאמרתי, מעולם לא פתחו את השער שלו. וזה, המקום הזה נקרא המגדל. ובמגדל הזה נמצא כתר של המשיח. והמלאך, שהוא בעצם היונה, הוא ילך ויפתח את ההיכל של הכתר של המשיח, יוציא משם את הכתר של המשיח, יעוף, ואז הוא יעוף כמובן למשיח, וישים לו את הכתר, אבל כל עוד המשיח להגיד דברי תורה ויתחיל, כן, עד שהוא לא יתחיל, אזי הכתר הזה ירחף מעל ראשו, טפח מעל ראשו. וכאשר הוא יגיד את דברי התורה, יתחיל דברי התורה, כתר ינוח לו על ראשו, וכתוב שהוא יהיה זוהר ויקרנו אור פניו. וכמו שאמרתי, הנשמות שישמעו את התורה הזאת, יפרחו, כן? יפרחו ממש. זאת אומרת, יקבלו הערה ויהיה התעלות עצומה. מרוב תענוג, מרוב שמחה, מרוב עושר. זה אמור להיות השיעור הראשון של המשיח בזמן שהוא יתגלה. וזה בעצם הסוד שאומר הזוהר הקדוש לגבי היונה.